כבר דיברתי בעבר על החשיבות של מצלמות אבטחה, גם מבחינת ההרתעה, וגם שיש צורך לתעד אירועים כמו אירוע גניבה, אירוע התפרצות לבית ואירועים אחרים. זה תמיד טוב שיהיה מצלמה בזמן אמת שתתעד את הדברים. לאחר שכבר סקרתי את מצלמת האבטחה E-Outdoor, המיועדת כשמה להיות מותקנת מחוץ לבית, אני אזכור את מצלמת האבטחה E-Home, המיועדת לפנים הבית. אם נשווה את מצלמת האבטחה E-Outdoor אל מצלמת האבטחה E-Home, ההבדל ביניהם הוא שלמצלמה החיצונית E-Outdoor יש הגנה מפני מים ואבק, ובנוסף יש כמה הבדלים נוספים. הבדל נוסף הוא שהמצלמה E-Home המיועדת לפנים הבית מגיעה עם מתקן להנחה על פריט או שולחן ישר, והמצלמה E-Outdoor מגיעה עם מתקן שמאפשר תליה על הקיר, כך שיש הבדל ביניהם גם מבחינת ההתקנה ואופן השימוש. במצלמת האי-אום יש יכולת לזהות בכי של תינוק, כך שבנוסף המצלמה יכולה לשמש כמוניטור לתינוק, וזהו דבר שהוא לא קיים במצלמת האי-אוטדור, המצלמה החיצונית. אז למי שאין תינוק והוא מתלבט בין שתי המצלמות, המצלמה החיצונית גם יכולה לשמש כמצלמה ביתית לפנים הבית, אבל מה ההבדל ביניהם? מה הסיבה שאתם תבחרו במצלמה הביתית ולא במצלמה החיצונית? הנתון המשמעותי שבו משתמשים יבחרו במצלמה E-Home על פני ה-E-Outdoor עבור פנים הבית, היא המחיר. המחיר של ה-E-Home הוא כחצי מהמחיר של ה-E-Outdoor, כך שזהו נתון משמעותי ושיקול שהצרכן יעשה בהתאם לצורך שלו. מצלמת האי-אום היא אחת ממצלמות האבטחה הנמכרות ביותר בעולם. יש לציין כי יש מספר דגמים למצלמה. הדגם הזה אותו אני אזכור הוא אי-אום קאמרה 1080p. המצלמה כוללת יכולות זיהוי מיוחדות שיכולות לזהות בכי של תינוק, אנשים וגם בעלי חיים. אז בואו נעשה פתיחת קופסה למצלמה. האריזה של הקופסה קצת נמחה במשלוח. המצלמה מצלמת ברזולוציה של 1080p HD. יש לה זווית צילום רחבה, Night Vision, ראיית לילה, Two-way Audio, זה אומר שיש לה ספיקר שאפשר להכריז דרכו דרך האפליקציה, וגם מיקרופון שניתן לקלוט דרכו ולשמוע מה מתרחש. למצלמה יש גם Baby Crying Detection. זה אומר שהמצלמה הזאת יכולה גם לזהות בכי של תינוק, שזאת אומרת שהמצלמה יכולה לשמש כמוניטור לתינוק, שזה דבר מעולה, במיוחד להורים. אלו הפרטים של המצלמה, אנחנו לא נתמקד עכשיו. נפתח את הקופסה ונראה מה יש בתוכה. זאת המצלמה. אתם יכולים לראות. המצלמה קיבלה עיצוב פשוט וחדשני עם מתקן המיועד להנחה על שולחן או על כל פריט אחר בעל משטח אופקי כמו מדף או מקרר. החיסרון שאין למתקן יכולת כיוונון לצדדים. היכולת היחידה שלו היא לכוונן מטה ומעלה. טוב, אם אתם רוצים לכוונן לצד, אפשר פשוט לסובב את המתקן. החיסרון במתקן הזה שאין אפשרות לתלות אותו על הקיר. אין יכולת לחבר ברגים או מדבקה. היו יכולים להציע לפחות חור פשוט לתלייה על בורג, אך המתקן שמגיע עם מצלמה זו פשוט לא מציע זאת. גם הבסיס של המתקן, בדגם הזה אותו אני סוקר, הוא לא מגנטי, אך בדגם E-Home 3 ישנו מתקן הכולל בסיס מגנטי. אגב, ההבדל בין שני הדגמים הוא מינימלי וכמעט מדובר בשני מצלמות זהות. טוב, בוא נראה מה יש באריזה. חוברת הוראות. שטויות. מדבקה. איפה אני אדביק אותה?
בואו נראה מה יש עוד. שירותי הקלאוד סרוויס של החברה. כל מיני שטויות של האחריות. ובואו נראה מה עוד יש לנו. ויש לנו את המתאם לחשמל, USB. וכבל USB. חבל שחיבור המצלמה הוא מיקרו USB ולא USB-C. כבר דיברתי על כך בעבר בסקירות הקודמות שלי, על החיסרון המשמעותי בחיבור הזה, כשהוא נוטה להישבר וקשה לחבר אותו, אך במצלמה זה פחות משמעותי מכיוון שלא מוציאים ומכניסים מאות פעמים כפי שעושים בסמארטפון. אולי בחירה בחיבור זה אף חסכה בהוצאות הייצור, כך שאפשר לומר שזה אפילו יתרון עבור הצרכן. זו בעצם המצלמה, זה רק המתקן. חיבור המיקרו USB נמצא כאן. כניסת הכרטיס של המיקרו SD נמצא כאן. וזהו, כפתור הריסט. מסביב להדשת המצלמה נמצאים נורות האינפו אדום, הן נסתרות. ההתקנה של המצלמה היא מאוד פשוטה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות הוא לחבר את המתאם לחשמל. אנחנו נפתח את האפליקציה E-Home, נבחר את הדגם של המצלמה. אם אנחנו לא בטוחים בדגם, נוכל לסרוק את הקוד שמופיע על גב המצלמה. פשוט נלחץ כאן, נסרוק את הקוד. לאחר שנשמע זאת נלחץ I heard. רוצים להשתמש במיקום, נאשר להם. עכשיו נכניס את הסיסמה של הווי-פיי, נבחר ברשת. נלחץ על Next ונציג את זה למצלמה. הקוד נסרק בהצלחה, המצלמה התחברה לרשת שלנו. אנחנו עכשיו נלחץ על Next. החיבור למצלמה נעשה בהצלחה. נלחץ על Next. אני לא מעוניין בשירותי הענן שלהם. והמצלמה מחוברת. אתם יכולים לראות אותי.
המצלמה היא קלת משקל ושוקלת פחות מ-300 גרם. יש לה נורת לד כחולה המציינת כי המצלמה פועלת ומצלמת. במצלמה ביתית יש לכך חשיבות עבור פרטיות. אני מניח שיש מצבים בהם תרצו לחבות את המצלמה. טוב, אני לא אציין איזה מצבים, אבל יש מצבים כאלו שלא תרצו שיראו. בגלל שהמצלמה הזאת היא פופולרית ונמכרת, יצרנים רבים החלו להציע אביזרים עבורה, כך שתוכלו למצוא באתרי המחירות בחול מתקנים ייעודיים עבור דגם מצלמה זו לתלייה על הקיר, וגם מתקן מיוחד שמגן על המצלמה מפני מים ואבק, כך שהיא יכולה גם לשמש כמצלמת חוץ באמצעות רכישה של מתקנים אלו. איכות הצילום של המצלמה עומדת על רזולוציה של 1080p ב-25 פרמים לשנייה עם זווית צילום רחבה של 107 מעלות. הצילום הוא ברור ואיכותי, ניתן לזהות את הפנים של האנשים המצולמים וגם טקסט גדול מרחוק. ישנה ראיית לילה המאפשרת לקבל צילום וידאו גם בזמן חשיכה מוחלטת. הוידאו נשמר בפורמט MP4 בתחיסת H264 שמאפשרת צפייה כמעט מכל מכשיר. השמירה מתבצעת על גבי הכרטיס זיכרון מסוג מיקרו SD עד לנפח של 64 ג'יגאבייט, אותו מכניסים לחריץ בגוף המצלמה. הוא כמובן אינו כלול עם המצלמה ויש לו חושו בנפרד. בנוסף ניתן לצפות בהקלטה דרך האפליקציה וגם דרך תוכנת המחשב שהם מציעים. המצלמה יכולה לצלם בצורה רצופה או אך ורק כאשר היא מזהה תנועה, מה שיכול לחסוך בחומר המוקלט ולאפשר להקליט לתקופה ארוכה יותר על גבי הכרטיס זיכרון. תכונה ייחודית למצלמה זו היא יכולת זיהוי בכי של תינוק, כך שהיא יכולה לשמש בנוסף גם כמוניטור לתינוק, או לפחות להתווסף לו כתוספת גיבוי במידה ומכשיר המוניטור היהודי לתינוק שלכם הפסיק לעבוד ולא יתריע על כך. בכל אופן, אני אישית לא אמליץ להשתמש באמצעים אלקטרונים לעבוד תחליף להשגחה הורית, אלא רק כעזר. חברת E יצרה אפליקציה לאנדרואיד, לאייפון וגם תוכנה יהודית לצפייה במחשב. המצלמה החכמה יכולה לזהות בני אדם, בעלי חיים, בכי של תינוק ואף לספור את מספר האנשים הנוכחים בבית, שזה בהחלט מרשים למצלמה במחיר הזה. אם אתם בוחרים לעשות שימוש בשירותי הענן שחברת E מציעה, בהתאם לתוכנית המינוי בה בחרתם, יתאפשר לכם להקליט בצורה רצופה וללא הגבלה ישירות לענן, אך זאת אומרת שהווידאו שלכם ישמר בשרתים של החברה, כולל כל המידע הנאסף. היתרון בכך שיש לכם גיבוי גם אם משהו קורה למצלמה או לכרטיס הזיכרון בה, יש תיעוד נוסף הנשמר בענן ולא פיזית. מכיוון שהמידע מעובד בשרתים של החברה, השאלה העולה כאן היא לגבי הפרטיות. האם המידע שנאסף הוא אכן בטוח? למרות שהחברה מצהירה שכן, אבל זה יהיה נתון לשיקולכם אם תרצו לעשות שימוש בתכונות הענן שהם מציעים. אז מדובר בסך הכל במצלמת אבטחה ביתית מעולה, ובמחיר הזה לא תמצאו אלטרנטיבות דומות לתכונות שהיא מציעה. את המצלמה תוכלו להזמין מאלי אקספרס ישירות מהחנות הרשמית שלהם בקישור. את המצלמה תוכלו להזמין מאלי אקספרס ישירות מהחנות הרשמית שלהם. קישור להזמנת המצלמה תוכלו למצוא בתיאור של הווידאו הזה. אז זו הייתה הסקירה שלי. מוזמנים לעשות לייק, להירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם, ונתראה בסרטונים הבאים.